בטוח נתקלתם במסכה הזאת באנימה, קעקועים או אומנות יפנית. אבל ידעתם שהשד הזה הוא בכלל אישה? מסכת אניה היא אחת מהמסכות המזוהות ביותר עם תיאטרון אנו, שנחשב לאחת מצורות התיאטרון העתיקות בעולם שמוצגות עד היום. הוא מבוצע בעיקר על ידי גברים ומתאפיין בטקסיות והמון איפוק, שבו כל תנועה היא מחושבת ומשמעותית להעברת הסיפור. אז כדי לגלם דמויות של נשים, זקנים, אלים, רוחות ושדים, השחקנים עוטים מסכות שמגולפות בעבודת יד. כל מסכה כזאת מתחילה מבלוק עץ אחד, ומתוכו יוצרים את הדמות. וזו אומנות שלמה בפני עצמה. אז נחזור לאניה. מייצגת בעצם אישה שהפכה לשד בגלל קנאה ואהבה נכזבת. במבט ראשון היא נראית מפחידה, אז הפה והשיניים מיד מושכים את התשומת לב, אבל אם מסתירים אותם לרגע, העיניים חושפות כאב והמון פגיעות. אחד הדברים המיוחדים במסכות נו, הוא שמסכה אחת יכולה להביע רגשות שונים לגמרי, בהתאם לזווית, לתאורה ולתנועה של השחקן. אותה מסכה יכולה להיראות עצובה, כועסת או שלווה אפילו. זה בדיוק מה שהופך את אניה לכל כך מרתקת. עם כמה שהיא נראית מאיימת, היא מסמלת רגשות אנושיים מורכבים, כאלה שיוצאים משליטה. אולי זו גם הסיבה שהיא ושאר המסכות בכלל ממשיכות לעניין אנשים עד היום, והפכו גם לחלק משמעותי מהיצירה שלי. אז מה תפס אתכם יותר, המבט המאיים או מה שמסתתר מאחוריו?